סוף 2019. היי, קרקע נורדאום, השבוע התקשרה לי נציגת מחירות למכור לי ביטוח רכב. אכלת את הראש, ואני גמור, בדיוק סיימתי שיחה עם קבר אחר, גבירתי מינימום מינרלים, ועכשיו סנטרום במבצע 25% הנחה ברשתות הפעם ובתי מרקחת נבחרים, כפוף לתנאי המבצע. סנטרום, חמיתי ויטמין, הנמכר ביותר בעולם. מעכשיו בעלם, ורק על מוצאי שבת, מגוון מוצרי חשמל ואלקטרוניקה במחירה מיוחדת. מהרו, המבצע על מוצאי שבת מובן ב...